הוא מוציא מקדש מלך, הוא יושב ראש מקדש מעט. יש לו יושב ראש איגוד בתי הכנסת. התאחדות בתי הכנסת, כן. מחזקים את הגבאים בעזרת השם. יפה. רוצים לדעת מה הרב אומר, איך לחזק את הגבאים, מה הגבאים צריכים לקחת, מה לעשות. מסר של הרב שהגיע בבתי כנסת לחגי תשרי, בכל הארץ כולו, כל גבאי בבית כנסת מקבל את זה. הם רוצים כמה שאלות, איך להתחזק לקראת ימים הנוראים. קודם כל, לשמור שלא יהיה דיבור, חס ושלום, דיבור חול בבית הכנסת. רבנו אריזל נזהר אפילו מלדבר שיחות מוסר. שיחות חולין הוא מעולם לא דיבר בעולם הזה. שיחות מוסר, שמתוך שיחות מוסר אפשר להגיע היום אני אומר, כבר העולם רגילים לדבר, לא שמים לב. אז ייזהר אפילו מלדבר שיחות מוסר בבית הכנסת. הכוונה שישמרו על קדושת בית הכנסת. ודבר שני שצריך להיזהר מאוד מאוד, זה חס ושלום שלא יהיה לשון הרע בבית הכנסת. זה דבר יותר חמור, כי זה כבר עוברים על מקדשי תיראו, שעושים חטא בבית הכנסת, אז זה כבר הרבה יותר עבירה, כי זה כבר לא יראים את המקדש. וצריך לדעת שזה הדבר האחרון, זה השריד היחידי שנשאר לנו, זה מבית המקדש, זה בתי כנסיות. צריך שישמרו על קדושת בית הכנסת, לדאוג שיהיה אהבה בין כולם, בין המתפללים, להעלות חזן שיהיה מרוצה לקהל, מרוצה לציבור, כמו שכתב מרן שוחרר בסימן נ"ג, שלא להתקוטט להיות שליח ציבור, שלא יתקוטטו על דיני שליח ציבור, להיות חזן שרק רוצה להשמיע קולו. זה הדברים שחשוב, וגם להקפיד שהבעל הטובל, רבנו יעקב ממרוש בשוף מן השמיים בסימן ג', הוא כותב שהחזנים שהם לא מקפידים על טבילת עזרא מעכבים את הגאולה. אז תגידו להם שיקפידו לעלות חזן שמקפיד על טבילת עזרא, זה חשוב מאוד. גם ביום חול, ביום יום, בלי קשר לימים נוראים. עדיף בפרט בימים נוראים, ראש השנה, כיפור, סוכות, הושענא רבה, שיעלה חזן שמקפיד על המקווה. וכל השנה עדיף תמיד לתת עדיפות לבעל מקווה שמקפיד על הטבילה. עדיף תמיד להקפיד על זה, זה מאוד מאוד חשוב. זה חשוב מאוד. כמה שאפשר, אני יודע. ושיעוררו את האנשים לקרוא 2 מקרא ואחד תרגום. בבית הכנסת 2 מקרא ואחד תרגום, גם על זה להקפיד. בעזרת השם, ויהי רצון שיהיה שלום ואחדות ואהבה בין כולם. אמן. הרב, יש מקומות שמגיעים אנשים מקורבים. ועכשיו אם תגר בהם, מתפללים באמצע התפילה שמדברים, אז חוששים שהם לא יבואו יותר לבית כנסת, בבתי חב"ד זה מצוי. אז שותקים בשבילהם, בשביל שהם... שמים שלט, שמים שלט וזה מספיק. לשים שלטים, והם יראו את השלטים והם יבינו. בלי לגור, בלי... כן, היום גערה זה... אנשים, היום צריך לראות שאתה גוער במישהו, האם אתה גוער בו כי אתה באמת חרד על קדושת המקדש, או כי אתה גוער בו כי בא לך לגור בו. אתה מבין, אם אתה גוער בו כי אתה חרד על קדושת המקדש, הגערה הזאת לא תזיק. לעולם הבן אדם הזה לא יתרחק מבית הכנסת. כל גערה שהיא לשם שמיים, כל מצווה שאתה הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא, זה לא ירחק אף פעם בן אדם. אבל היום אנחנו לא בדרגה, שרבי עקיבא אמר שהוא תמה בדור שלו מי יכול להוכיח. היום אנחנו לא בדרגה שהיום אתה תוכיח מישהו, אתה יכול להביש את ריחו, אתה יכול לגרום לו למצב שהוא יתרחק. אז לכן צריך היום להראות אהבה, מצד אחד הבנה, אחדות, ולשים שלט שיסביר את החשיבות של להיזהר, שבתי כנסיות הם מטלין, הם מדברים בסרט מגילה בדף כ"ח עמוד ב', דף כ"ט יש שם את כל החכמים מדברים על מורא מקדש ובית הכנסיות, בתי מדרשות, איך לנהוג בהם. תוכלו להעתיק את זה ממש, את הגמרא, להעתיק ולרשום את זה על גבי פרספקט, לשים בכמה מקומות, שיראו את קדושת המקדש, לרשום מקדשי תיראו, וזה יוצאים ידי חובה, שזה יהיה קרוב לאנשים שיראו את זה. אבל לצעוק על אנשים בבית הכנסת ולגרש אנשים, לא לעשות את הדבר הזה, בשום פנים ואופן. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם לבשורות טובות, לסייעתא דשמיא, ושבעזרת השם עוד מעט יהיה מקדש, לא מקדש מעט. אמן. עוד מעט בעזרת השם, עוד מעט יהיה מקדש.